שלום לכולם, ואני מודיע על פתיחת ערוץ LP מיינקראפט רשמית. כל המיינקראפט שהיה בערוץ שלנו, טנק אונליין גיימס, כל המיינקראפט בסרטונים, תסתכלו, כל המיינקראפט שהיה פה אי פעם, זה כל הסימוקראפט, אפילו Let's Play Avatar with צוקו עובר לערוץ הזה, הכל יעבור לערוץ הזה, כל הסרטונים יהיו בערוץ הזה, כל מה שקשור למיינקראפט ואני מצלם יהיה בערוץ הזה. אז כל מי שאוהב מיינקראפט, תירשמו פה, כבר נרשמו 8, אני מאוד שמח. תירשמו כאן אם אתם אוהבים מיינקראפט, כמובן תישארו כאן, כי כל העדכונים של הערוץ, שניהם יהיו פה, בערוץ הזה. וזהו, הערוץ הזה נפתח רשמית, תהנו, עוד מעט תראו סרטוני מיינקראפט בערוץ הזה, וזהו, תודה רבה ספידים. אם אתם אהבתם את הרעיון הזה, תנו לייק לסרטון. אם אתם רוצים להירשם ולראות מיינקראפט, תירשמו לערוץ הזה, קישור מתחת לסרטון, ויאללה ביי.